תמונה, זה היה אחרי, הם הרימו לכולם את המצלמות. בסדר, אוקיי, אבל זאת אומרת, הנה, תראה, כל האנשים, זה לא כרגע מצלם. אני כרגע מצלם מאות אנשים. נכון? מאות אנשים. כמו שאתה אומר, נניח, נהיה עכשיו שלף על אחד הגגות, ונראה וירוק. אני אתן בשמחה את המצלמה. לא כל כך בשמחה, אבל כן. וזה אני... גם אם לא בשמחה, אתה תיתן. בדיוק, אני אתן. חייבים.